סליחה, אדוני. פה אפשר? נוכל לתלות כאן? או כאן? כאן אין זכוכית, אז בוא נתלה כאן. רגע, תפסי אימא. תפסי ישר. שלום. אם ראיתם. בבקשה, זה הבן שלי. זה אח שלי. בבקשה, אחי. הוא יש לך, אחי? בבקשה. מישהו באיזו ישיבה אמר שהוא ראה אותו באזור בני ברק. יכול להיות. למה הוא בא לפה, אבל? אני לא יודע, יכול להיות שהוא חזר בתשובה והוא לא רוצה שנדע, יכול להיות הרבה דברים. תשוב על הלוח מודעות. כאילו, מה יום להניח תפילין, אתה תמתא אותו, בעזרת השם. מובטח לך. שיר המעלות. שיר המעלות. את העיניי אל הערים. את העיניי אל הערים. מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, עושה